אני רציתי להוסיף שאני משתמשת לניקוי של הטוסיק בכאלה מטליות של צ'יקי בייבי, שהן עשויות מבמבוק, הן מעולות. יש לי 20 כאלה או 25 כאלה, נראה לי 25 כאלה, ואחד, שניים מספיק לטוסיק. עם פיפי יש לי כלי מים חמים, אני טובלת אותם בתוך המים החמים, סוחטת ומנקה, וטובלת עוד פעם ומנקה, אם זה לא קקי, אחרת אני לא טובלת עוד פעם, ויש מים, שקוראים לזה בצרפתית מים לניקוי, זה מים אקולוגיים, עם כל מיני שמנים כאלה נעימים, אבל לא מרגישים את השמן, זה ממש מרגיש נעים, עם ריח נעים, ופשוט עושים ככה. ואחרי שהחיתול שזה רטוב, וניקיתי, אז הניקוי האחרון שלי יהיה עם מים סחוטים, כזה צ'ק, ואז אני עוברת על הכל, וכאילו יצא מהמקלחת. אף פעם אין לה ריח של פיפי ולא של קקי, וזה מה זה נעים, והכל לכביסה, ואין, הכי כיף בעולם.